שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין פלודה, משקה קר ומרענן. המצרכים הם אטריות אורז דקות, מים רותחים לאטריות האורז, 2-3 מגשים קרח, 1.5 כוס עד 2 כוסות מים, מיץ מלימון 1 סחוט, כוס סוכר ו2-3 טיפות מי ורדים. אופן ההכנה: אני שוברת לחצי את אטריות האורז ופותחת אותם. אני מוסיפה מים רותחים עד לכיסוי שערות האורז. ומניחה בצד בדיוק ל-15 דקות. לבינתיים אני שמה את כל שאר המצרכים בבלנדר. אני שמה את הקרח, מוסיפה את המים, אני מתחילה עם 1.5 כוס מים. מוסיפה את המי ורדים, את המיץ לימון והסוכר. ומערבבת מעט. וטוחנת עד שהקרח נהיה קטן מאוד. אם המשקה נוזלי מדי, אני מוסיפה קרח ושוב טוחנת. שימו לב למרקם. מעבירה לקערה. עברו 15 דקות. שערות האורז ארוכים מדי. אני מסננת מהמים ושוטפת במים קרים עד ששערות האורז מתקררים. אני חותכת את שערות האורז לחתיכות קטנות. אני מוסיפה את שערות האורז לקערה ומערבבת. אני מוזגת לכוסות. אם רוצים, מוסיפים קצת משערות האורז.
משקה מאוד טעים ומרענן. להגיש מיד. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.